עצום את עיניך. דמיין כי אתה ביער עם הרגשה ניטרלית. לפניך יש עץ. חשוב אם כדאי לגעת בעץ. נשום 3 פעמים. נשום. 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 אינך מרגיש מהי שלווה. גם בעץ כשאתה חש שצמרת העץ עולה למעלה, ואינך רואה זאת. אתה שומע את הציפורים עפים בסיבובים סביבך, מסביב הצמרת. מוחך מתפתח ומסתובב ומסתובב ומסתובב. הרגש כי אתה לבד, אך בכל זאת מיוחד. העץ מדבר איתך פתאום ומספר לך שהוא מרגיש אותו דבר. ואכן אתה מרגיש אותו דבר. אתה לא לבד. בקש מהעץ להגיע אליך. העץ מחכה 5 שניות. ומפיל עליך עלה. ואומר שעלה הוא שליח. שילווה אותך אל השבילים. אל תדאג, הוא אומר. הוא העיר את רצונך וכיוונותיך. הרגש כי כיוונותיך מחיה חיים חדשים שמלווים בשייכות לסביבה, והחלקים מתחברים כמו פאזל. שום 3 פעמים ודע כי אתה מבין את העץ. פקח את עיניך.